באים לבית חב"ד שלנו. אני מנדי ואני רוצה להראות לכם את הבית חב"ד שלנו. בואו. של המבנה, זה מזוזה מיוחדת שעוד לא קראנו אותה. כאן זה הגן. יש כאן שתי קופסאות, כאן יש לנו את הגן ועוד כל מיני, יש עוד כל מיני דברים. וכאן יש לנו את המבנה שלנו. זה המיקרו שלנו. כאן יש גם קצת הלילה, זה המיקרופון, ויש לנו שופטים עוד מכך, וכאן זה המיקרו עצמו. זה המיקרו, יש לנו שתי כניסות, זה המיקרו. אוקיי, ברוך הבא, אם אנחנו נענו רואים שלנו. תודה שנייה. עולם מאוד גדול, שבו אנחנו צריכים לעשות את כל האירועים שלנו, פורים, פסח, כל אלה. וזה נושא, אני מבוקד. וגם משבתות, וזה נושא, אנחנו בעולם. כאן, ויש כאן, זה מפתות שפיח, יש שם את המטבח, וכאן יש תמונה מאוד מאוד מיוחדת. אז בואו, תמצאו את המטבח, בואו. אז זה כמו מחסן קטן. פה זה המטבח הענק התעשייתי. בעזרת השם, כשהמסעדה שלנו תיפתח, אז זה יהיה פעיל כל היום. עכשיו זה בבית לא כל הזמן פתוח, זה יהיה פעיל. יש לנו כאן מלא תנורים, פיורים, המון משטחי עבודה, מלא גז, מלא דברים. מקפיאים. וגם מקרבים. לא, הנה הבית שלנו. אנחנו יודעים שכל הבניין הוא בעצם כמו מוזיאון אחד גדול, וכל הקירות יש מלא מלא יצירות, תמונות, דברים, כמו מוזיאון אחד גדול. הנה, קומה שלישית, זה הבית שלנו, ובקומה רביעית יש את הבית כנסת. יש כאן מקום לטליטות, כאן כל הטליטות. יש כאן את החשמל ואת את הספרים, ספר קודש. כאן יש עוד גמרות, ספר קודש וזה הפרסת עצמה, ספסונים. שם יש את הארון קודש. וזה הבימה. יש כאן עוד כמה ספסונים. בואו תראו את הארון קודש. הנה, זה הפנים של הארון, מאוד גדול, יש כאן מקום לעוד הרבה מאוד ספרי תורה, שבעזרת השם הביאו. אוקיי, בואו, כאן זה, אני אראה לכם שאני חוץ, כבר בכנסת יש לנו, אני אראה לי מה יש לי מסגר. הנה,
אנחנו בעזרת השם בסוכות הולכים לעשות, שהולך להיות כאן את כל את הסוכה שלנו. כאן יש, יש עוד כניסה לבית כנסת. כאן הולכים לבנות את הסוכה, ובזמנים רגילים, כשלא ירד גשם, אפשר לעשות כאן משחקים ולרוץ.